הרבה שנים קופירייטר בכלל, הייתי בכל מיני משרדי פרסום, מקן אריקסון, זרמון גולדמן. אחרי תקופה לא קצרה נמאס לי קצת מהעולם הזה, והבנתי שמה שאני אוהב לעשות בכלל זה לעצב, שזה משהו שלא ידעתי לעשות, לא היה לי מושג בשום תוכנה. אמרתי, סבבה, נתקבל לשנקר, אם זה קורה אני עוזב את עולם הפרסום ועובר לשם. זה קרה, התקבלתי, והיום אני בעצם מעצב גרפי, אני עובד בסטודיו למיתוג, יחד עם חברים שלי שהבאתי משנקר איתי, כשאני מנהל, אבל תכלס כולם עובדים ביחד על הכל, ונספר גם על זה. השקף הזה זה בעצם, כאילו, חשבתי מה לכתוב, כאילו, בשקף הראשון, מי אני או משהו כזה, אז אמרתי, אני אכתוב יואב גתי בענק, אבל בפונט ווינדינגס, כדי שזה יהיה פחות מגלומני. אבל נראה לי אומר משהו עליי, בטוח, תבדקו איך השם שלכם נכתב בפונט ווינדינג, זה מי שמכיר. אולי הרבה מכם לא מכירים כנראה. סבבה, אז אני אתחיל כאילו בפרויקט גמר. פרויקט גמר שעשיתי בשנקר בעצם, באמת לפני שנה וחצי. ונקודת המוצא שלי בעצם הייתה המשפט הזה, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ, ציון, ירושלים. ירושלים. כשבעצם בחרתי שנייה לסמן את ארץ ציון ירושלים ובעצם לשאול את השאלה האם זה לא יכול לקרות בכל מקום אחר, ירושלים קדושה למספיק עמים, היא גם אם תסתכלו על יהדות בגולה היום, אז בסדר, הם לא צריכים להיות פה בשביל באמת, בוא נגיד, לחיות ולהיות יהודים, הם יכולים גם להיות יהודים בגולה ובכלל, כאילו רוב השנים שלנו כעם היו בגולה, אז למה אנחנו חייבים דווקא את הארץ הזאת? ואז שאלתי את עצמי, אם אנחנו לא ניקח את הארץ הזאת, אז איזה ארץ אחרת בכל זאת הייתה יכולה להיות לעם היהודי? ואז נזכרתי בשיעורי היסטוריה, שלא הייתי בהם כל כך, אבל בשנת 1903 קיבל הרצל הצעה מהבריטים להקמת בית יהודי על שטח בין 13,000 קילומטר רבוע במזרח אפריקה הבריטית, שכונה אוגנדה, אבל זה לא באמת אוגנדה, הוא תכלס נמצא בחבל ווסין גישו, שנמצא ליד ניירובי בכלל, זה בכלל בקניה התוכנית הזאת. והרצל בכלל לא פוסל את ההצעה הזאת, והוא אפילו מוציא משלחת שתבדוק את המדינה הזאת, שתבדוק איזה ארץ מחכה לעם היהודי שם. ובאמת כאילו הלכתי לראות איפה זה הווסין גישו, אז כמו שאמרתי, לא באוגנדה, זה בכלל בקניה, זה ליד ימת ויקטוריה, בקצה מסילת ברזל. עוד מעט תשמעו עליה. בכל מקרה, אחד מהחוקרים שחזר מהמשלחת אמר, ארץ ערבה חד גונית, רמה, מכוסה אסבי פרא ומלאה חיות בר, הנראית כגן עדן רק בעיני אנגלי חובב צייד. זה מה שהוא אמר על המדינה שחיכתה לנו באפריקה. ותכלס, כאילו, אם חושבים על זה, אם הייתם מסתכלים גם על המדינה שחיכתה לנו פה באותה תקופה, אז יש מצב שאם הייתה לצאת משלחת כזאת, היא הייתה חוזרת עם אותה מסקנה. ואז אמרתי לעצמי, אוקיי, בואו נדלג שנייה על מה שהוא אמר ועל הסיבות ועל כל הסיבות שבגללם אנחנו פה ולא שם. נגיד שנייה, מה היה קורה אם? מה היה קורה אם היינו מקימים מדינה באפריקה? והדרך היחידה שלי לנסות ולהבין בכלל את השאלה הענקית הזאת, מה היה קורה, היא בעצם להקים את המדינה בעצמי. אני מעצב גרפי, אז הקמתי אותה בצורה גרפית, כמו שעוד מעט תראו. שאלות שהייתי שואל את עצמי, כאילו, לפני שהתחלתי ככה בכלל לצלול לתוך הנושא הזה, זה האם היו לנו פחות אויבים? האם היה שלום? האם לעם היהודי חיכה עתיד טוב יותר? באמת, כאילו, שאלות שנראה לי מטרידות כל אחד מאיתנו, כל פעם שצץ פה מילקי, אז אנחנו אומרים, יאללה, אנחנו עוזבים והולכים לברלין. אז פה באמת יש איזושהי אלטרנטיבה, והיה איזשהו מזלג דרכים שבאמת היה שווה לשאול כאילו, מה היה קורה לנו שם. אז הקמתי מדינה באפריקה, כאן אתם יכולים לראות את המתיישבים הראשונים שהגיעו לקיבוץ תל דור, ולמדינה הזאת החלטתי לקרוא רפובליקת עדן, איכשהו בנרטיב שלי לא רציתי לקרוא לה ישראל, אמרתי ישראל תישאר שם, לא יודע, מישהו ייקשל עם הרעיון הזה, אנחנו ברפובליקת עדן, מדינת היהודים באפריקה, נשמע לי גם קצת שם טרופי כזה, מזמין. ובעצם
אז הייתי צריך להתחיל להבין מה הסיפור של המדינה הזאת. זאת אומרת, אני לא יכול ישר לעצב פוסטרים, להגיד הנה וככה, אלא ממש לנסות להבין את הדבר הזה. ונספר לכם בעצם את הנרטיב שאני המצאתי למדינה הזאת, וכל קשר בינו לבין המציאות באמת לא קשור. אז בעצם השטח הצהוב שמסומן שם למעלה, זה באמת השטח שהוקצה לנו, לעם היהודי, אמיתי לגמרי. הוא חצי ממדינת ישראל, סתם שתדעו בגודל שלו. והוא נמצא בקצה מסילת הברזל של אוגנדה, מסילה שהבריטים בנו, היה פה מנדט בריטי על הכל, קצת בדומה למקום אחר שאולי אתם מכירים. ובעצם האינטרס של הבריטים שאנחנו נבוא לשם, כל ההצעה הזאת בכלל הגיעה מהבריטים של תוכנית אוגנדה, היא שאנחנו נהיה באיזושהי נקודה אסטרטגית בקצה המסילה, שיש שם התיישבות של אדם לבן מתורבת, כי המקומיים, השבטים האפריקאים לא כל כך אהבו את הבריטים, והיו שם הרבה מלחמות, הרבה פרעות, אז עכשיו יש נציגות של אדם לבן, וזה בעצם היהודים. הגענו לעיר שקוראים לה אל דורט, אבל חלוצים כמו חלוצים שינו את השם לתל דור, וככה בעצם הייתה העלייה הראשונה, העליות הראשונות 1906. 1930, בשטחים הצהובים שאתם רואים, זה כבר עוד התיישבויות של יהודים. השטח הצהוב המקווקו לצורך העניין, זה באמת שטח שעוד פעם, לפי תוכנית אוגנדה, כאילו, לפי המחקר שלי, הובטח לנו שאנחנו נקבל גבול עם ימת ויקטוריה, ובאמת קיבלנו את השטח הזה, אם היינו מגיעים לשם. למטה אתם רואים את מומבסה, פה, עיר נמל. שקם יהודים כמו יהודים, סוחרים, התיישבו שם גם, אנחנו רוצים בכל זאת להמשיך לסחור בדברים, ולאורך המסילה יש כל מיני התיישבויות מסילה בעצם, שזה קרה בגלל שהיהודים באו מאירופה, הם מהנדסים, הם מבינים בתעשייה, הם יכולים לתחזק את המסילה, ובעצם היה טבעי שיקומו יישובים כאלה. אחר כך סתם עוד כאילו פרט מעניין, שימת ויקטוריה הפכה לימת ישראל, כי יש לה חיבור, היא נוצרה בשבר הסורי-אפריקאי, יחד עם כנרת, גם אמיתי כאילו. 1947, סוף המנדט הבריטי, כבר יש יותר התיישבויות, ובעצם הבריטים מציעים הסכם חלוקה בינינו לבין המתיישבים, השבטים האפריקאים. להסכם הזה קוראים הסכם הפילים, בגלל ש... השטח הצהוב נראה כמו שני חדקים שהולכים לגעת אחד בשני. השטח הצהוב יהיה של היהודים, שאר השטחים של השבטים. השבטים פחות אוהבים את ההסכם הזה, מתחילה מלחמה, שזה כל החצים הלבנים שאתם רואים, הרבה קרבות. לא היה פשוט, ובסוף אתם רואים איך נראה השטח של המדינה שלנו כאן. מישהו הפסיד שם. 1967, שוב פרעות. יש את הר התקווה, שזה מה שמסומן שם, נקודה מאוד אסטרטגית, היינו חייבים אותה בשביל לשמור על עצמנו, וגם אותה סיפחנו למדינה שלנו. בהמשך, יש בעצם מלחמה עם אוגנדה, הסכם שלום עם אוגנדה, פינוי של יישובים שהיו ליד ימת ויקטוריה, ימת ישראל, ובסוף המדינה שלנו זה מה שאתם רואים כאן. ואחרי שכתבתי את כל הסיפור הארוך ומייגע הזה, שכאילו רציתי להתאבד בערך, אמרתי, אוקיי, מה אני עושה? כאילו, איך, אני מעצב גרפי, אני לא היסטוריון, כאילו, זה לא תפקיד שלי לנבא מה היה קורה, אלא להראות את זה, לספר את הסיפור הזה בצורה שאני לא צריך לבוא ולספר לכם אותה, אלא דרך דברים. אז קודם כל הבנתי שהמדינה שלי צריכה דגל. והחלטתי להשאיר את המגן דוד, כי הוא עדיין מסמל את העם היהודי. נתתי לו אופי קצת יותר אפריקאי, יותר צבעוני, יותר טרופי שמתאים למקום. גם לצבעים יש איזשהו סיפור, בעצם אתם רואים את העם היהודי שמשאיר אחריו את השובל הירוק הזה, הוא נכנס בעצם ליבשת הצחיחה הכתומה, ועובד מהיום הצהוב ועד הלילה הסגול. וזה הסיפור של הדגל שלנו. יש לנו גם כמובן סמל המדינה. מנורה, עם אנטילופה, עם ענפי בננה, משהו שקצת ברוח המקום. גם הדבר הזה אחר כך עובר לחותמות ולכל מיני מסמכים של הממשלה.
זה רגע מאוד מרגש, הכרזת העצמאות. לא היה מישהו יותר מתאים ממשה דיין לתפקיד הזה, זאת אומרת, כשכולם מסביבך זה רפובליקות קשוחות, היינו צריכים גם כן מישהו שיכול לעמוד מול כל שאר המנהיגים, ופה אתם רואים את אותו רגע שהוא מכריז בעצם על הקמת מדינה יהודית באפריקה, רפובליקת עדן. יזכור, היו תקסים, היו מלחמות. הצמח הזה שאתם רואים, קוראים לו בלאד לילי. אני לא יודע אם אתם מכירים את הסיפור על דם המכבי, אבל אותו סיפור יש על הצמח הזה והוא בכלל צומח באפריקה. שוב, לא משהו שבדיתי, קיים, כאילו. מסתבר שזה אגדת העם שקיימת לכל עם כמעט, שלכל עם יש איזשהו פרח אדום שהוא החליט לספר עליו שאיפה שהוא פורח, בעצם נפל לוחם. ואפילו דם המכבי, בערבית קוראים לו דם המשיח, והערבים מספרים את אותו סיפור על האנשים שלהם. אז זה סתם שתדעו. תמונה מאוד מרגשת של דוד רובינגר, כיבוש הר התקווה. היה לנו צבא, צבא הגנה לעדן, זה קצת תגיות של הצבא. אתם רואים מצד ימין לשמאל, טטוקי של חיל האוויר, הגורילה של מג"ב. פלוגות הסער באמצע, חיל הרגלים, ובצד שמאל היפופוטם שמוציא את העין שלו מהמים זה חיל הים. עוד רגע מרגש, דיין ופלוגות הסוואנה בדרך להר התקווה. אז מלחמות לא היה חסר, וגם אותות קרב יש לנו, על קרבות כמו מבצע אנטבה שקרה באמת, או זנב האש, קן היען. צוקי איתן, סתם. זה לא היה עד אז. קופסאות כדורים, בסדר, ישראל, לא ישראל, רפובליקת עדן נמצאת באפריקה, אנחנו מעצמה של נשק, אוקיי? כל פעם שמתמנה רמטכ"ל חדש, שר צבאות חדש, הוא מקבל את הרובה על שמו, ויחד איתו גם יש מארז כדורים מכובד. אתם יכולים לראות את הרפול, את הדיין ואת הדדו 2. על דדו 1 היו הרבה מעצורים. לא רק מלחמות, גם חלוציות. פה אתם יכולים לראות אותנו מפריחים את הסוואנה, חלוץ עובד את האדמה. הרקע הפסטורלי, מגדלים קוקוסים. אתם יכולים לראות את הקיבוצניקיות שחוזרות מאוד קטיף מוצלח. וכאן אתם יכולים לראות בעצם סדרת בולים של 30 שנות התיישבות בעדן. קטיף הבננות, קציר קנה הסוכר. האננסים, הקוקוסים. גם טבק אנחנו מגדלים. באחד הענפים המצליחים שלנו, ואתם יכולים לראות את החפיסה של נובלס. קופת קקל, בחלוצים שעובדים את האדמה. מגדלי המים למעלה. שביל עדן. כן, אנשים יוצאים לטייל. כחלק מהפרויקט הייתי צריך להמציא גם שמות לערים בעצם שקמו שם. אז זאת עיר הנמל הראשונה, תל אביב מומבסה. יכולים לראות את הערובה. היישוב הראשון שקם בהר התקווה, מרום תקווה. רמת גנה, בירת היהלומים. בת ימבו. זה בית העירייה באמת, אם מישהו מבת ים, אז הוא יודע את זה. ככה הוא נראה. היו גם תעודות של מפתח העיר, שבאו עם הלוגויים האלה. כרזה, עשור לספארי. בעדן לא היו מפריחים יונים, היו מפריחים טוקים לשמיים. אז אתם יכולים לראות כרזת 20 שנה לרפובליקה, כרזת יום העצמאות. ידיים שמושטות לאוויר. הר התקווה ברקע, השדות החרושים, שטרות. כאן אתם יכולים לראות שטר של 20 שקלים, עם כל שטר עם גיבור תרבות אחר, במקרה הזה רחל המשוררת, עם כובע הסוואנה, אתם יכולים לראות את הפילים, את הדקל שמסמל את שיריה, את הטרקטור שעובד את האדמה, הרב קוק עם השטרמל המנומר. יכולים לראות את בעצם רעמים ואת השופרות שמכינים באמת מהרעמים האלה.
א' ד' גורדון, מנהיג ההתיישבות היהודית באפריקה, הזברות, מגדל המים, משה דיין, האיש שהקים את הרפובליקה, האיש הכי חזק, אריה, הטורף, הטנק, זאת חברה של משה דיין, היה ביניהם רומן, יפה ירקוני, זמרת המלחמות, היה לנו גם תרבות במדינה, זה האלבום הכי מצליח שלה, חופש עיניו, תראו את הפאטוס, איך היא מסתכלת לשמיים יחד עם האריה, אלבום מאוד מצליח. וכמובן אורו סוואנה של להקת הגבעטרון מבקעת נקורו, תמונה שמאוד מאפיינת את התקופה. הכרזה הזאת היא בעצם, הכנתי אותה שבוע לפני ההגשה של הפרויקט, כי היה חסר לי עוד משהו שרציתי להראות, ונראה לי שהיא באיזשהו מקום גרמה לי להבין בעצם מה עשיתי בפרויקט גמר הזה. וזה בעצם לאפשר לנו להסתכל על עצמנו ממקום אחר. ועל ידי זה שלקחתי את התרבות שלנו, את הדת שלנו, את האמונות שלנו, ופשוט העתקתי אותנו למקום אחר כדי לראות מה היה קורה. יש פה תמונה של חלוץ עם אנטילופה על הכתף, וזה פתאום היה נראה לי מוזר. אבל כאילו אם היה לו גדי על הכתף זה היה פחות מוזר, לא חושב. אבל ההפרעות הקטנות האלה זה מה שגרם לי להבין, ודרך יותר נעימה להסתכל על החיים שלנו פה, דווקא משם, במקום רחוק יותר. The Republic of Eden, visit the new promised land. אחרי שהכנתי את כל הדברים האלה, והיו עוד הרבה דברים שלא הראיתי פה, כדי לא להעמיס, בעצם הייתי צריך למצוא איזשהו פורמט חדש, לשים בו את כל הדברים האלה, לספר את הסיפור של המדינה הזאת, סיפור של רפובליקת עדן, בדרך יותר מעניינת, בדרך שאני יכלתי לשים את הכל בספר, אבל אמרתי, לא, אני אקים את מוזיאון בית משה דיין, מוזיאון עם סמך, כי ככה היה נהוג, מקים הרפובליקה היהודית באפריקה, ובעצם זה היה נראה פחות או יותר ככה, זה היה איזשהו חדר חלל תצוגה שאתה נכנס אליו, ואין אותי שם, כמו שאני מספר לכם עכשיו את הסיפור של הרפובליקה, אלא פשוט דרך כל הפיסים שנמצאים בתוך הפרויקט הזה, היה אפשר לקבל איזושהי תמונה על מי אנחנו פה ועל מי יכולנו להיות שם, וכל דמיון הוא מופרך לגמרי, לא חושב שזה קשור אחד לשני. זה היה פרויקט הגמר שלי, אז תודה שביקרתם ברפובליקת עדן, ועכשיו אני אספר לכם קצת מה קורה איתי בהמשך, כאילו מאז פרויקט הגמר, וגם לפני זה אני אגיד לכם את המסקנות שלי מהפרויקט גמר. אז קודם כל, מה חשבתי לעצמי? למה לעשות כזה דבר? למה זה הנושא שבחרתי בו לפרויקט גמר? אני יודע שחלקכם השנה ניגשים, אני לא יודע כאילו כמה מכם מעיצוב גרפי, מעיצוב תעשייתי, אבל זה לא משנה, כאילו, יש איזשהו משהו בלחפור ולחפש את הרעיון הזה, ואז פשוט להיות מספיק אמיץ כדי להגיד, אוקיי, זה הנושא שאני רוצה לעשות, ואני יכול להגיד לכם איך אני עשיתי את זה, כאילו, איך אני בחרתי להתעסק דווקא בנושא הזה. אז קודם כל, כאילו, זה כלל מאסט, כאילו, בעיניי, עוד פעם, כאילו, ככה הראש שלי חושב. אבל אתם עושים משהו, שזה יהיה משהו שווה שידברו עליו. משהו שהוא מעורר שיחה. משהו שהוא יוצר שיח, שהוא מעלה חיוך, שבן אדם אחר כך יגיד, היי, ראית את הפרויקט של ההוא, או כאילו, אם אתם מתכננים לסיים את הלימודים האלה עם סתם מכונת קפה יפה, זה גם בסדר, כאילו, יכול להיות שאתם תמציאו את מכונת הקפה הבאה. אבל אני אומר מראש, כאילו, דווקא לחשוב אחרת, לחשוב כאילו, מה היה שווה כתבה בעיתון, מה היה שווה פוסט בבלוג, מה היה שווה שמישהו ידבר עליו, ומה הייתם יכולים להסביר לאמא שלכם במשפט, מה עשיתם, ולא הייתם צריכים להתחיל לספר על העיצוב והכימורים וכל מיני דברים כאלה. צריך בסוף עיצוב שהוא פונה למסה. אתם רגילים לעבוד בתוך הבועה הזאת שאתם נמצאים בה, אבל זה לא מה שקורה בחוץ. כאילו, מה שמעניין אתכם פה, הוא לא בהכרח מה ש... או את הברנג'ה, לא בהכרח מה שמעניין אנשים אחרים. ובעיניי, זה הרגע שלכם לצאת החוצה ולקחת היכולות שצברתם פה, ולעשות עכשיו איתם משהו שהוא ישפיע גם על הבן אדם הפשוט, שלא תקבלו רק דיזיין בום וזהו. שבאמת זה יפנה לקהל הרחב. טוב, זה כלל שהכי קלישה, ברור שמעתם אותו, אבל זה
צריך לחשוב, באמת, אם אתם הולכים לעבוד על פרויקט גמר, שזה יהיה משהו שבא לכם לעשות. כאילו, אני, יש לי עוד פנקס מפוצץ ברעיונות ש, שעד הרגע האחרון לא הספקתי לעשות, כי הראש שלי כל הזמן עבד ורציתי עוד ועוד דברים, ו... אז שיהיה משהו שאתם תעופו עליו, שלא תרצו לי, שלא יהיה לכם חיים בזמן הזה, מבחינתי, כאילו, אני חושב שיש משהו בעשייה הזאת ש, שהוא כיפי. ולצאת מהפורמט הרגיל, כאילו, בסדר, לא יודע, אני יכול לדבר מהמקום של עיצוב גרפי, פחות מעיצוב תעשייתי, אבל אוקיי, למדתם שאפשר לעשות... כמה אנשים יש פה מעיצוב גרפי בכלל, מתקשורת חזותית? אה, סבבה. אז למדתם שאפשר לעשות מיתוג, אפשר לעשות אתר אינטרנט, אפשר לעשות פוסטר, אפשר, לא יודע, לעשות פורמט מתקפל וספר נחמד שאף אחד לא יפתח ביום שתסיימו. תנסו עכשיו לחשוב מחוץ לפורמט. אפשר לצאת מהפורמט עצמו, לראות איזה אופציות חדשות ספר יכול להציע, איזה אופציות חדשות אתר יכול להציע. מגניב, סבבה, זה דרך אחת. תחשבו קודם על הרעיון ואז תבינו כאילו איך מיישמים אותו בצורה הכי טובה. יכול להיות שזה גם לא צריך להיות פורמט אחד. אני אצלי כאילו... לא יודע, חלשתי על כל הפורמטים ש, שקיימים. היו לי ספרים בפרזנטציה, בולים, שטרות, פוסטרים. נראה לי הרבה יותר מרענן, כאילו, גם ברמה של תערוכת הגמר, אתם צריכים כאילו להתבלט, לצאת החוצה, שאנשים יעברו ליד הפרויקט שלכם ויעצרו עליו. קשה מאוד שאנשים יעצרו על ספר או על עוד פרויקט מיתוג ש, שהוא נורא יפה, הוא למאפייה מדהימה, אבל כמה אפשר לחדש שם? שאלות. אני יצאתי, כן, יצרתי חדר כאילו שונה, זה לא, מבחינתי יצאתי מהפורמט, הבאתי ארט לחדר הזה, עשיתי דברים שונים, ראיתי גם פה דברים כאלה שיצאו מהפורמט, אני לא זוכר איך קוראים בחור שתעלה פה איזה בובה ענקית ב... סבבה, זה גם לצאת מהפורמט. קול, אתם רואים? בכל מקרה, כן. לעומת, בוא נגיד, המתחרים שלי בחברים שלי לספסל הלימודים, כן, יצאתי מהפורמט, ואני יכול להגיד לך שאת הפרויקט הזה לקחתי כמו שהוא, והצגתי אותו גם בלונדון ובעוד כל מיני מקומות, וזה לא היה קורה כנראה עם בית קפה עם עוגיות לדלות גלוטן. כאילו, זה לא היה מעניין אנשים. אז כן, אתה יודע, אפשר לחשוב, אפשר... לנסות להמציא משהו חדש לגמרי, ואפשר לקחת גם משהו מסורתי ו... ולנסות לעשות בו את ההפרעות הקטנות. גם, לא צריך עכשיו להמציא את הספר הבא, כאילו. אבל זה כן עושה את העבודה. והיום, איך זה להיות מעצב מבחינתי, מאז שסיימתי בעצם את הלימודים, אז זה אוסום, ככה קוראים לסטודיו שאני עובד בו. סטודיו למיתוג, עושים גם קצת פרסום. אני אראה לכם סתם... כמה עבודות אחרונות שיצרנו אני והחברים שעובדים איתי. זה מיתוג לחוג הצפוני. קול, רמת אביב, אתה חייב לעבור לתל אביב. אה, זה אתה? סבבה, תשאר. לא, זה מגניב אבל. קיצר, מיתוג לפאב ברמת אביב, משהו שהוא קצת לא היה פשוט לעשות. והניסיון היה להביא בעצם איזושהי שפה חדשה שהיא קצת פרש ותל אביבית כאילו למקום אחר. יש שם איזשהו שם שהגיע מהלקוח של החוג הצפוני, כי הבר הזה נמצא באוניברסיטה, ודווקא החלטנו לקחת את זה לאיזשהו מקום שהוא קצת וינטג'י, אבל עדיין מעודכן. נוצרה שפה גרפית שלמה, עבדנו גם יחד עם האדריכל מעצב פנים, ונוצרו באמת עוד הרבה דברים מגניבים שם, זה סתם פרויקט אחד שאני מאוד אוהב. גם הלוגו שלו, אני אוהב ברמת הסיפור שלו, זאת אומרת, של איזשהו דוב קוטב שחוצה את הירקון ומגיע לצפון החדש. ג'אווה, בר יין מגניב שהחליטו הבעלים שלו למכור את הבקבוקים שלו לפי צ'יפ, גוד וגרייט. זה אומר שאם אתה בא לשם, אתה יכול לבחור סקאלה של מחיר, וגם פה נוצרה איזושהי שפה מאוד מגניבה ואיזשהו תפריט שבא בתור נייר עיתון מקופל ובא ככה במסה. גם עבודה עם המעצב פנים פה והיה ממש כיף. והדבר שאולי אתם הכי מכירים זה חטא מהעבר שאני עדיין עושה, זאת אומרת עדיין נשארה לי קצת אהבה למשרדי פרסום וזה הפרסומות של הודיז, שחוץ מלעשות פרסומות עם רד ובר אנחנו גם עושים להם
את כל העבודה של האתר אינטרנט, איך שהוא נראה, עיצוב מחדש, עיצוב אריזות, עיצוב של החנויות, עיצוב קטלוגים, שזה מאוד מגניב, והרבה מאוד דברים. חוץ מזה, יש עוד הרבה דברים שאנחנו עושים בסטודיו והם מאוד מגניבים. וגם שם אני שומר על המקום הזה שבסוף אני אוכל להראות את הדבר שאני עושה ולדבר עליו קצת, או שאנשים ידברו עליו. או אפילו חושב מה יכול ללכוד את העין של אנשים, ומה יכול להיות שונה. לא תמיד עובד, אבל ככה אנחנו עושים את זה. חוץ מזה, סתם, כאילו, אני מאמין שמעצבים צריכים להמשיך כל הזמן ליצור גם בשביל עצמם, סתם. דברים שבא לכם לעשות והם כיפים, וברגע שלכם יהיה כיף, וברגע שאתם תוציאו משהו שלכם החוצה, סתם בדיחה שהצחיקה אתכם לרגע, ותיקחו אותה לרגע ברצינות, ותעבדו עליה יומיים למשל, אז זה עושה את העבודה, זה יוצא החוצה. סתם, לצורך העניין, בריף של שנה טובה, שהיה מונח לי על שולחן בערך שבועיים, ורק לא רציתי לגעת בו, זה משהו שהוא קורה, אין מה לעשות, אתה רוצה להגיד שנה טובה ללקוחות שלך. אבל וואלה, קצת נמאס, וכאילו די משעמם לעשות את זה, וכל פעם יש התחכמות אחרת. אז החלטנו לעשות איזשהו אתר אינטרנט שקראו לו גפילטה פיש, כאילו פורמט של גיפים של גפילטה פיש. ובעצם זאת הייתה הברכה שלנו, זאת אומרת, ככה זה היה נראה. כל מיני דברים כיפים כאלה, גם פה יש את הגבעטרון, אני לא יכולתי לוותר עליהם. דיאנה ג'ונס, סתם, כל מיני דברים, משהו שהצחיק אותנו באותו רגע, ופשוט החלטנו להוציא אותו החוצה. אז זה סתם דוגמה לאיזושהי יוזמה פרטית שאתה יכול לעשות, והיא תהיה מגניבה גם לאנשים אחרים. בכלל, העיצוב שלכם, כאילו, לא יודע, זה מה שאני מקפיד בכל הדברים שאני עושה. שוב, כאילו, אתם יודעים, לא ממרום ניסיוני, אבל בגישה, באני מאמין שלי, שהוא ידבר, שהוא יצא החוצה, שאנשים ירצו לראות את זה. כאילו, יכלתי לצייר את התפוח היפה בעולם ולטבול אותו בדבש, אבל כנראה שכבר עשו את זה. חוץ מזה, עוד משהו ככה כדי לשמור על הנשמה של עצמי, כאילו עוד פרויקט שאני עובד עליו הרבה ועושה הרבה ממנו זה חולצות יחד עם ג'לאדה, אני לא יודע אם אתם מכירים אותו, גם להם יש סיפור ממש מגניב, והבעלים של הסטודיו הזה בעצם פנה אליי אחרי שהוא ראה את הפרויקט מר שלי. סתם אספר ממש בקצרה על ג'לאדה, זה חנות לחולצות של מעצבים ישראלים, ויש לה סיפור מאוד מעניין, כי בעצם החנות הזאת החליטה שהיא חברת נסיעות שחוזרת מכל מיני יעדים ומביאה כל פעם חולצה מיעד אחר. פה אתם יכולים לראות סתם חולצה שהיא קצת נאצית, חולצה שהצבתי בעצם לסדרת מונדיאל, לווסט ג'רמני, 1974, או חולצה שהצבתי לסיירה לאון, שזה יעד אחר שהיה ב... שרצינו לעבוד עליו, חולצה לאורוגוואי, לארגנטינה, עם הבניין שנראה כמו 10, איזה מחווה למרדונה. מעבר לפרויקטים גם שאתם יודעים, לעצב חולצות זה נותן לי במה, אבל אני חושב שכאילו כל אחד מכם, אם בא לכם כאילו, אז קצת כאילו חיים בעידן שיש לכם במה כבר כאילו, רק קמתם יש לכם במה. אז זה סתם כאילו עוד משהו שבשבילי, בשביל הכיף, ואני חושב שהדברים האלה עוד פעם כאילו, הדברים שאתם עושים בשביל עצמכם, ברגע שאתם נהנים ממש כאילו, אז אנשים אחרים גם יכולים ליהנות מהם. אז זה סתם כאילו, דפקו לי מילואים בצוק איתן, וזה תמונה שצילמתי ביום הראשון, סתם, צילמתי אחד א', כאילו, ראיתי את זה על קופסת כדורים, על ארגז כדורים, ואז אמרתי וואלה כאילו, אני אתחיל לעשות לעצמי טבלת ייאוש ויזואלית. פה אתם יכולים לראות כבר את בית אחד, שזה בעצם השתיים שלי, אחר כך את השלוש, ארבע, חמש, שיחקנו טאקי, שש בחמל, שבע, שמונה, תשע, קופסת כדורים, עשר, מתנחל מורל, 11, סתם, 11 יום נופש בבריכה, לאט לאט זה כבר נהיה מופרך, זה יום בבית עם החתולה שלי. ועוד כל מיני מספרים, כאילו, כל מה שעשיתי במילואים האלה ולא היה אכפת לי, כאילו, מה אומרים לי לעשות, זה היה לחפש מספרים, כאילו, זה פשוט העביר את היום שלי, לכל תמונה כזאת היו איזה
שבע מועמדים כל יום, ואני הייתי תל אביבי המשוגע שמסתובב עם פלאפון ומצלם כל דבר שהוא רואה. בכלל, כאילו, להסתכל על הצבא מפרספקטיבה של מעצב זה נורא נורא מעניין. כאילו, פתאום מיחם עם הרימה של גבינות סקי לידה הופכת ל... לא יודע, כאילו, לדבר כל כך הזוי. ובסוף גם ההזדקות על הציוד. תודה בווינדינגס. אין לכם ווינדינגס, אתם לא יודעים מה זה. כאילו, בדיחה שלי עם עצמי, אבל ככה זה נראה, כאילו, תנקס, קצת כזה סופני. זהו, תהנו, כאילו, לא, יש לכם שאלות, כאילו, דברים שאתם רוצים לשאול, שבגלל שזה השיעור האחרון ואתם כולכם חושבים על הפרויקט מר שלכם או להגשות, אז כאילו, אתם עשיתם לי טובה שבאתם.